כל ימי ספירת העומר היא בשביל להגיע ליום החמישים. אנחנו סופרים שבעה שבועות בשביל להגיע ליום החמישים. וזה ניתן לנו כמו ביום כיפור. איך כתוב ביום כיפור? כי ביום הזה יכפר עליכם. מה זה קשור חג שבועות, יום מתן תורה? מה זה קשור ליום כיפור? מה זה קשור? יש לנו עוד ספירה, שבע שנים. שבע שנים כפול שבע, 49 שנים, מגיעים לחג היובל. על זה החז"ל אומרים, להנחיל אהבה יש. יש זה אותיות יובל שמיטה. אוצרותיהם המלא. רואים שביובל, שזה זמן של תשובה גדול מאוד, יום כיפור גדול, יובל, ביום הזה כל אחד חוזר למקומו. הזוהר אומר, שבים להתראיו, כל העבדים חוזרים, כולם חוזרים למקומם. יש עניין לחזור למקום, ובקטן זה ביום כיפור. אז חז"ל אומרים שחג שבועות, כמו שאתה סופר 49 שנים ליובל, וביום הזה אתה מקבל, בשנת ה-50 אתה מקבל את היובל, כך גם 49 יום סופרים בשביל להגיע ליום יום מתן תורה, שהוא מעין יום כיפור. הכפרה של היום הזה זה כפרה מאוד גבוהה, עוד מעט נלמד. רבנו בחיי אומר, כותב על בראשית, על קין והבל. הוא כותב שקין והבל ידעו את הסוד של יום החמישים. הם עשו מנחה ביום החמישים. רבנו בחיי כותב כך. אומר רבנו בחיי, בן לרבי אליעזר, בן לרבי יהושע, שהם חולקים מתי נברא העולם, כולם מודים שלדברי זה ולדברי זה, אבל לא היה קיים אלא 50 יום. מתי קין הרג את אבל? ביום החמישים. למה? כי ביום הזה הם שניהם הביאו מנחה לשם. הם ידעו את הסוד של החמישים. כמו שאנחנו סופרים 49 יום וביום החמישים מביאים מנחה, קורבן שתי הלחם, כך גם הם עשו. וביום הזה קין הרג אותו. אומר רבנו בחיי, באמר שהקפידו חכמים אלו על 50 יום ויצא לנו מזה טעם. למה נצטווינו בתורה להקריב מנחה ביום עצרת כנגד קין והבל, שהקריבו מנחה ביום החמישים? כי מאותה מנחה תתברר, תראה מה אומר, אמיתת הנבואה, ותתברר גם ההשגחה, ותתברר גם השכר והעונש ביום הזה. וזה מפה ניתן, אומר הרבנו בחיי, לראות את נפלאות השם, איך הוא מדקדק בנתינת עונש ובנתינת שכר. כי לא יישא פנים איש שלא יענישנו ולא יקפח את שכרו. אתם רואים ביום העולם איך הרשעים מצליחים, איך הרשעים מצליחים. בונים לך ממשלה עם עשרות שרים, אנשים אין להם כסף לאכול, אין להם כסף לשלוט. אתם יודעים, יש אחד שהוא למעט לחם בקומה קטנה, הוא מקבל השלמת הכנסה מביטוח לאומי. יש לו 10 ילדים בבית, הוא עובד חצי משרה, אשתו לא עובדת, הוא צריך עכשיו לפרנס 10 ילדים, 9 ילדים. כמה הוא מקבל בעבודה? חצי משרה של שעת, של מינימום, זה 2,300 בערך, 2,400. הוא מקבל השלמת הכנסה עוד 1,900 שקל, עוד 2,000 שקל. כמה הוא מקבל? 4, 4.5? עכשיו, בגלל דמי האבטלה, אז הוא לא יכול לקבל את שתי הדברים. הוא לא יכול לקבל את, את דמי האבטלה שמגיע לו, ואת השלמת הכנסה שמגיע לו, הוא לא יכול. למה? כי זה בא מאותו מקום. לכן הורידו לו חצי. חצי מהדמי האבטלה הורידו לו. כמה כבר הוא מקבל דמי האבטלה? 1,800 שקל? 1,500 שקל? הורידו לו עכשיו חצי, הוא מקבל רק 750. איך הרשעים מצליחים? בואו נראה את זה פה עוד מעט. אומר, קין שהרג ביום החמישים, הוא נתקלל באותו יום. אתם יודעים, קין, הכוח שלו זה יצר הרע. אבל שנהרג ביום החמישים, הוא קיבל שכר שמשה רבנו נשמת אבל, וביום החמישים הוא הביא את התורה. זה השכר שלו, של אבל. וקין
ביום החמישים הוא נתקלל ונגזר עליו שביום החמישים שקודם ברוך הוא יתהיה יצר הרע מהעולם. קין זה הרמז ליצר הרע, קינה דמסעבותה, הוא ביום הזה נגמור אותו מהעולם. תראו מתן תורה, איזה יום גדול זה. זה יום שאדם מקבל שכר, וזה היום שאדם מקבל עונש. וקין והבל ידעו את הסוד הזה של יום החמישים, ידעו את זה, ובאו להקריב את המנחה. ידעו את הסוד הזה. משה רבנו היה יצא מהבל. זה שלושת השורשים של הבריאה. קין, הבל ושת. שת הוא בא תחת הבל. נכון, ככה כתוב בתורה. שת בא תחת הבל. שת ממנו הושתת העולם. צורת אדם שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא בעולם, זה יצא משת. קין קלקל. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה דברו. עושה זה שיעור של 40 מעלות חום. בעזרת השם, מחר הולכים לים, חבר'ה. מחר הולכים לים. אומרים חז"ל שממנו הושתת העולם. קין זה כל חלקי הרע שיש בעולם. הבל, הוא היה צריך להיות בכיר הבריאה. אבל קין הרג את הבל. אז כנגד זה יצא שת. שת ממנו כבר זרע תחת זרע, אומר רבנו בחייל. ומילת משה כוללת בתוכה את הכל. משה, שת והבל. אתם יודעים, בני אדם שהם רעים בבריאה, הם באו מקין. הרע שיש בעולם, השורש שלו זה מקין. מהבל, אתם יודעים, עליו, על קין לא נאמר מתוך שלו לשמה יבוא לשמה. אצלו אין את המציאות הזאת. הוא הכוח הרע בבריאה. אבל הוא לא היה מתוקן, אבל הוא היה אפשרות להיות מתוקן. תחת אבל בשת. אבל הוא מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. אנחנו הרבה בעולם, בבריאה, היה לי שיחה עכשיו עם בחור בן 20. כן, הוא לא בישיבה, אין לו חצי שנה ישיבה. והוא רוצה ללמוד תורתו ולהתקדם ולהתקדש. אבל הוא רואה, תראה את ה... הוא אומר לי, תראה את הרב בן ציון, תראה את הרב עובדיה, איך הם מעלו ונתעלו וזכו, ואנחנו, אתה רואה אחד, לומד, והוא לא יוצא ממנו, לא הרב ולא עובדיה. והוא בן 20, והוא רוצה להתקדם, ורוצה להתקדש. אז היה לי שיחה ארוכה להסביר לו, תשמע, אנחנו נמצאים עכשיו בדור שלא התפקיד שלנו להיות הרב עובדיה, ולא התפקיד שלנו להיות הרב בן ציון, התפקיד שלנו זה לעשות את העבודה שלנו. הקדוש ברוך הוא עכשיו רואה שמתוך שלא לשמה אתה יכול לזכות להגיע ללשמה הכי גבוה. הקדוש ברוך הוא לא קיבל את מלכת קין, לא שאל מלכתו, אבל אל מלכתו של אבן התקיימה. המנחה שהוקרבה ביום החמישים היא זו שנקרבת לנו היום בעצרת, בחג השבועות. וזה הסוד שסופרים 50 יום, וביום הזה נתקן חטא אדם הראשון. הרי אדם הראשון קלקל. הקדוש ברוך הוא משתקן את החטא הזאת, פסקה זו המתה מתי? ביום מתן תורה. אומרים לכם, יום מתן תורה זה יום שמי שמקבל תורה נפסקת ממנו הזוהמה. כל הזוהמה של קין, כל הבעיות של הבל, הכל נתקן ביום הזה. ביום הזה. זה התיקון. זה האפשרות. זה האפשרות שיש לנו. צורת אדם שתתקן את חטא אדם הראשון. אתם יודעים, סדר זמן, עניינו, תמיד שהוא יוצא ממקום אחד והולך למקום, לנקודת יעד. זה סדר זמן. עומר התנופה זה קציר חיטי, שעורים. למה זה שעורים? חז"ל אומרים שכל הקורבנות הם אף פעם לא באים שעורים, רק חיטים. חוץ משתי קורבנות, קורבן סוטה וקורבן העומר. קורבן סוטה, חז"ל אומרים למה? בגלל שהיא עשתה מעשה בהמה. זה הרע, קין. היא עשתה מעשה בהמה, לכן היא תבין קורבן של בהמה. שעורים. שעורים זה מחל בהמה. אותו דבר, אם שמו איזה חז"ל ביחד עם העומר,
אותו דבר עם ישראל. עם ישראל שיוצאים ממצרים, מתחיל להם סדר זמן. לידה של קטן. אבל איפה היינו במצרים? מה היה מצרים? מצרים הייתה ארץ של בשר חמורים בשרם. מצרים הייתה מעשה בהמה. מצרים הייתה שיח חומר. לכן אנחנו שלא בטובתנו, יצאנו משם, לכן אנחנו מתחילים עם קורבן של בהמה, ומתחילים לספור להגיע לאותו יום 50, ששם יתוקן אותו, כל החטאים, ונקבל צורת אדם שרצה הקדוש ברוך הוא לברוא בעולם. וזה יותר גבוה של הבריאה של ראש השנה אפילו. כי בראש השנה הבריאה הייתה נעשה אדם, אבל האדם הזה חטא. ביום חג העצרת זה נעשה אדם שרצינו לכתחילה לעשות. עם כל התיקון שלו. כמו לידה, נולדים מחדש. תנו לכם איזה כיף לראות אנשים שנולדים מחדש. תענוג הכי גדול לראות. יש כאלה שצריכים להתגייר. יש כאלה שצריכים להיוולד מחדש. חי בעולם, הכל הפקרות, אתה יודע. עכשיו יש קורונה, אז זה ייגמר. נפתח את המסעדות, נפתח את בעלי האולמות. עושים עכשיו שביתת רעב, בעלי האולמות. זקנים, לא יודעים מה לעשות. אומרים להם, תשמעו, אבל אם אנשים שם ירקדו, הם ידבקו. לא יודעים מה להגיד, אתה צודק. אבל אנחנו רוצים בכל זאת לפתוח. ושימו לב, כל איפה שיש זוהמה, הקדוש ברוך הוא סגר הכל. הכל הוא סגר. איפה שיש זוהמה, הקדוש ברוך הוא סגר. למה? אני רוצה תקן, תקן חטא אדם הראשון. הנה, עכשיו פתחו לנו קצת את העולם, אבל מה, הביאו לנו כזה חום, שגם על פי שפתחנו, אתה לא תלך לאף מקום. אנחנו ירושלים עוד בסדר, עוד 40, 38 מעלות. לכו לקריית גת שם, תראו אם אתם יכולים להוציא את האף מהבית. לכו לתל אביב, אנשים לא יכולים לצאת מה... את האף לא יכולים להוציא. אין, בורא העולם רוצה לגמור את הסיפור פה, חבר'ה, רוצה לתקן. זה להגיע לצורת אדם. בורא העולם, כמו שהוא ברא מעשה בראשית, בכ"ח באלול, זה היום, תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, זה בריאת האדם. האדם חטא, וכעת צריכה צורת אדם להיוולד, איפה היא נולדת? במצרים. והיא צריכה להגיע בתהליך לקבל את התורה. ומאז, זה תהליך אחד. עכשיו, יש פה שתי דברים יפים. יציאת מצרים גם הביאה לנו את החודש הזה לכם, וגם הביאה לנו, תתחילו לספור. זה שתי מהלכים שונים בבריאה. החודש הזה לכם זה חיבור שאנחנו נמנה ללבנה, אבל עם השנה, עם הזמן של השנה. יהיה חודשים, ואז יהיה ראש השנה. בראש השנה אתה עוד פעם צריך לחזור בתשובה, להיוולד מחדש כביכול, נכון? אם לא יהיה לך התחדשות, אנשים ילכו ויתפגרו בעולם. אם הם לא יחזרו בתשובה כל יום כיפור, אתה יודע איפה נגמור. יש כאלה אנשים, אין להם עולם בכלל. אין להם תחילת שנה, אין להם כלום. תחילת שנה אצלהם זה העניין של המשכורות, משכורת 13. זה אצלהם, זה תחילת שנה וסוף שנה. סוף שנה אצלהם זה מס הכנסה, מע"מ, אין להם בורא עולם עכשיו. סוף שנה. לכו תראו עכשיו בורא עולם סגר לכם הכל. בעלי אולמות, בעלי מלונות, כל התיירות, מסעדות, מועדונים, מה לא סגר? תיאטרונים, כל אלה שחיים בעולם בלי בורא עולם. בריאת האדם זה הדבר שמכוון בבריאה. בראש השנה יש משפט, האדם איפה נראה? באלף תשרה, נכון? ויש משפט בראש השנה, ייברא או אל ייברא? אחרון. תראו איזה גזרה הזאת. כולם הולכים היום עם מסכות.
פחד פחדים, מסתובב ברחובות. היינו מאמינים שככה יהיה? לא, היית מאמין? דו לכם, העובדה שהבריאה מחזיקה מעמד, אם מלא זה בני האדם היו משחיתים, היו מקלקלים. אתם יודעים, כל המשך הוא פרישה מהמקור. לדוגמה, מבית ראשון שנחרב, חז"ל אומרים, הראשונים אומרים, הגמרא אומרת, אין לך יום, אין לך יום אין לך יום שקללתו, לא, אין לך יום שאין קללתו מרובה מחברו. זאת אומרת, ככל שאתה יותר מתרחק מהמקור שלך, אז היום הוא יותר קללה, יותר חושך. ולכן הקדוש ברוך הוא ברא עולם שבכל שנה היא תתחדש, הבריאה תתחדש, ואתה גם צריך לבוא במשפט שתמיד תחזור למקור שלך. תמיד תחזור למקור שלך. זה מה שהוא ברא. מיציאת מצרים זה מסלול של שנה. זה היום תחילת מעשיך. המשנה בידיעות אומרת את זה. משפט הרשעים בגיהנום 12 חודש, שנה. בשנה אפשר בן אדם להכניס אותו לגיהנום ולהוציא אותו חדש. תהליך שלם של תיקון. חז"ל אומרים שיש עוד מהלך של ספירה, שזה מפסח ועד עצרת. רבי יוחנן בן נורי אומר, הרשעים נידונים בגיהנום מפסח ועד עצרת. יש עוד מסלול בבריאה שזה שייך רק לעם ישראל, וזה מסלול של ספירה, היא לא קשורה לשנה, היא לא קשורה בכלל לבריאה שלנו. סופרים ימים, סופרים שבועות. אתה סופר בשביל להגיע ליום מתן תורה. סדר בריאה אחר לגמרי. וזה סדר כל כך עוצמתי, שאנחנו יכולים להגיע לדרגות שאפילו בראש השנה לא יכולים להגיע. אומר הירושלמי במדרש, אומר הירושלמי, כתוב והקרבתם עולה. למה כתוב בראש השנה ועשיתם עולה? ובעצרת כתוב שקורבן שעיר לכפר, ולא כתוב קורבן חטאת. בעצרת כתוב, בכל המועדים כתוב וצריך להביא קורבן שעיר חטאת לכפר. ביום עצרת, בחג השבועות, לא כתוב חטאת, כתוב שעיר לכפר, לא כתוב חטאת. עצרת, אומר ירושלמי, אמר להם הקדוש ברוך הוא בראש השנה, כיוון שעמדתם בדין, מעלה אני עליכם כאילו נעשיתם בריאה חדשה. לכן בראש השנה כתוב, ועשיתם עולה, כאילו נעשיתם בריאה חדשה. אני בורא אותך בראש השנה מחדש. בראש השנה מחדש. יש רק בפורים. אבל בעצרת, תשמעו מה הולך להיות פה בעצרת, תראו איזה יופי. אבל בעצרת לא כתוב חטאת, למה? אמר הקדוש ברוך הוא, כיוון שקיבלתם עליכם עול תורה, מעלה אני עליכם כאילו לא חטאתי מימיכם. שמעת פעם? כאילו לא חטאתם מימיכם. אין דין כזה בתורה בכלל. אדם עשה עבירות, יש יום כיפור, יש קורבן, שגגות, זדונות. מכירים את הסיפורים של תשובה מאהבה, תשובה מהירה, אבל להגיע למקום שהקדוש ברוך הוא מעלה אני עליכם כאילו לא חטאתם מימיכם. כאילו לא היה כלום. אתה לא צריך לעזור בכלל בתשובה. אתה נוסע בכלל, אתה כאילו אדם שמימיו לא חטא. כמו חתן. מתן תורה זה יום החופה, נכון? כמו חתן. חתן, מבקשים ממנו ברכה. למה? כי ביום הזה כל ההבנות נמחלים. כאילו לא חטא מימיו. יש איזה פלפולים ועניינים ואיך זה עובד ופה ושם. פעם היה לנו טענה, מה אתה מבקש ממנו ברכה? אתה צריך לברך אותו. עכשיו זה הזמן שלו לברך אותך.
אבל בגלל שכל הזה שלו מתחפר, אז עכשיו זה טוב, שברך אותך, אין לך חינמי. היה לנו שבוע שעבר חתונה בגבעת זאב. וגבעת זאב באיזה מקום, נסתר. היה סייעת ישמעיה, אבל קיבל מקום טוב, אבל אם לא. כמה אנשים, אסור להודיע, זה פה שידור חי. שידור חי. אבל ברוך השם, ניסים. אתם רואים, גם בתוך המהלכים הקשים, מי שמגיע לו, הקדוש ברוך הוא נותן לו ניסים. כן. זה שני המועדות האלה. התורה שינתה בראש השנה ובעצרת, ושניהם ראש השנה. הם בריאה חדשה ופנים של עצרת, כאילו לא חטאתם מימיכם. דעו לכם, קבלת תורת אמיתית זה פסיקה שזוהמה. אם אתה מקבל תורה, נפסקת ממך זוהמה. כמה שאתה מקבל יותר תורה, אתה יותר נהיה נקי. בחור הזה שדיברתי איתו היום, אז הוא בזה, אבל אתה יודע, בעיות. בעיות של קרי, בעיות של שן על הבטן. אמרתי לו, תשמע, יש אנשים שעשו עבירות, עבירות עשו. עשו עבירות במזיד. אבל קיבלו על עצמם עול תורה, הכל נעלם מהם, כאילו לא חתום. הקדוש ברוך הוא מבטיח. יש הבטחה יותר טובה מזה? מעלה אני עליכם, כאילו לא חטאתם מימיכם. יש בקבלת תורה סילוק רע. זה לא בריאה חדשה, זה... אתם יודעים, יעקב, זה הסוד של התכלית. להגיע מ... כאילו פסח זה הראשית, ומתן תורה זה התכלית. התכלית שלנו זה להגיע לכל. תכלית זה משון כל. יעקב אמר, יש לי קול. עשיו אמר, יש לי רב. אמרתי פעם, עשיו היום זה יוון. חניון, קניון, אצטדיון, אייפון, ובסוף יוון. זה ריבוי, הרבה. רואה איזה אחד, ישב על הים, דג. עשה... הביא בורי. בא לו איזה אחד, אומר לו, תגיד לי, יש לך דגים כאלה? תעשה כסף, מה? אמר, מה יעזור לי כסף, מה? בשביל מה? אמר לו, מה אתה עושה עם הדגים? אמר, נותן להם לאכול בבית לילדים. כמו שיאכלו בשר, זה לא בריא. אמר להם, מהים, תרי. אמר לו, מה קרה לך? תעשה מסחר קצת, תקנה סירה גדולה יותר. תרוויח יותר. אמר לו, בשביל מה? אמר לו, מה? בשביל מה להרוויח? שיקנות עוד סירה גדולה. ועוד סירה, תגיע למקום יותר רחוק, תביא דגים יותר טובים, תביא סלומונים, תביא עניינים. ואז מה יצא לי מזה? אמר לו, מה קרה לך? אחרי זה תקנה סירה עוד יותר גדולה, תתחיל לסחור, תתחיל להיות מלך, משהו רציני. אמר לו, נו ואז. אמר לו, מה קרה לך? אחרי שיש לך הרבה כסף, תקנה דירות, תרוויח. אמר לו, נו ואז. אמר לו, איך זה תוכל לשבת בנוח? אמר לו, מה אתה רוצה? אני גם עכשיו יושב בנוח. ומה להשתגע? מה להשתגע? אנשים משתגעים, מה אני אעשה? אני אקנה, אני אבנה, אני אכנה, אני... היום גם לקנות בית לא צריך להשתגע אפילו. מה אתה משתולט? תתחתן, תביא ילדים, תעשה את רצון השם, שלום על ישראל, מה אתה... יש לך יותר מזה? יש זמן בכלל לעשות את מה שאתה רוצה לעשות? אין זמן בכלל. אין זמן. אין. הימים עוברים מהר, לפני שהמשיח מה, הקדוש ברוך הוא וחש עתידות לנו. הקדוש ברוך הוא מחיש לנו את הגאולה. הוא עושה שהזמן יעבור מהר. עשיתי על זה כמה שיעורים. מהתאומים, מאז שנפלו התאומים, העולם השתנה לגמרי. פעם היה זמן, היית יכול לעשות דברים. אני זוכר שהייתי בין 23. 3 שעות, והיינו מרגישים כאילו, זוכר? כאילו 10 שעות אתה בים. אחרי 3 שעות כבר היית משתגע, כבר היית רוצה ללכת הביתה, נכון? היום לך לים 10 שעות,
אתה תרגיש כאילו לא היית 3 שעות. הכל עובר מהר. אין זמן. אין, הכל עובר מהר. תראו, אין זמן. נגיד, רצו לעשות ממשלה. 1.5 שנים עד שקימו ממשלה. שמע, יש בירוקרטיה, ולא, או ככה, ובחירות, ועניינים, ו... ועכשיו צריכים לחכות לבג"ץ, צריכים לחכות... חביבי, הלו, אין עולם, הזמן עובר מהר, למי אתם מחכים? אתם פה בעולם, ואתם מעבירים את הזמן על שטויות. אין זמן. יש לנו רק זמן אחד, קבל את התורה, עוד שבוע נשאר. זהו. קבל את התורה, זה הזמן. כנס למסלול של הספירה, תחיל את עצמך, עכשיו זה הזמן, אין זמן אחר, אין. אחרי זה אתה תקבל פסקה זו או מתה. קבל. אתם יודעים, יעקב אמר, יש לי קול. יעקב היה לו את הקול. ושהוא בא לעשיו להביא לו מנחה. הוא הביא לו מנחה מהכבשים שלנו, מעם ישראל הוא הביא לו מנחה. חז"ל אומרים שעתיד דים בני עשיו להחזיר את כל הדרונות שקיבלו מיעקב. אז שואלים הראשונים, אז ממילא אם יעקב נותן לו מתנה לעשיו, אז הוא יודע שזה יחזור, אז למה הוא נתן לך תחילה? אומר לו, יעקב נתן לעשיו את האפשרות להתחבר גם לספירה של הכל. הוא נתן לעשיו לאפשרות גם להתחבר לפסקה זו המתן. היום הרבה אנשים מרגישים כמו עשיו. אבל יעקב לא מבטר על אף אחד. הוא רוצה את כולם. הוא נותן לכולם אפשרות לחזור. לחזור. מה אנחנו צריכים? לחזור, לחזור. לחזור בתשובה, זה מה שאנחנו צריכים. אברהם אבינו אמר ל... הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לך לך. מה זה לך לך? לך זה גם כל. זה תחילת הדרך, והסוף שלה זה הכל, אל הארץ אשר הרקע. זה השיא של השלמות של העולם הבא. לך לך אל הארץ אשר הרקע. תראה את הארץ כל הזמן מולך. הארץ כל הזמן לפניך. תלך, אני איתך. תלך. תספור, לך. אתם יודעים, מתן תורה זה מתנה. למה נקרא מתן תורה? כי זה מתנה. יום ה-50, אתה סופר עד 49. יום ה-50 זה מתנת חינם. וחנני אלוקים, וכי יש לי קול, זה מתנת חינם. אנחנו סופרים לקדוש ברוך הוא, והוא נותן לנו מתנה חינם. אתם יודעים, חז"ל אומרים שיש, נכון, אנחנו סופרים 7 שבועות, 7 זה הריבוי, 7 שבועות להגיע ל-50. וכשאנחנו מגיעים ל-50, מיציאת מצרים, חז"ל אומרים שיש שנה שלמה זה 50 שבתות. גם אתה סופר ל-50 ימים, להגיע ל-50 ימים, וכל השנה כולה נותנת לך את ה-50 שבתות. וכל זה קיבלנו ביציאת מצרים. זה המספר שלנו. זה המספר שלנו. דעו לכם, ההזדמנות שיש לנו עכשיו, חז"ל אומרים שהרשעים נידונים בגיהנום 12 חודש, אבל אם הם נמצאים בזמן שאנחנו סופרים, אז הם גומרים את הדין שלהם ב-49 יום. כי זה מעין שנה שלמה. זה רנפין של 50 שבתות. תראה מה זה, איזה ימים גדולים. איזה ימים גדולים. אתה יודע מה זה שנה שלמה של תיקון אתה עושה בכמה ימים? חז"ל אומרים, ספירה זה גימטריה שנה. הספירה שלך זה כמו שנה. כמו שנה. רבנו ארי אומר, אם בן אדם יעשה תיקון שנה שלמה, הוא סיים את כל התיקון שלו, שחיית אדם הראשון. שנה שלמה תתנהג יפה, תקום בבוקר תפילות, תפילין, שבת, שיעורי תורה, מידות טובות, ציורי תורה, תלמוד תורה, עניינים, מצוות, גמילות חסדים. אתה יכול בשנה שלמה לגמור את כל התיקון. אומר רבי יוחנן בן נורי, שמפסח ועד עצרת זה כמו שנה שלמה. שנה שלמה. נגיע, נגיע. אתם יודעים, 7 זה ריבוי.
בשבע דרכים ינוסו לפני. שבע זה הריבוי, אבל העם ישראל לוקח את השבע, את הריבוי, הופך את זה לכל. יום החמישי. הופך את כל הריבוי שיש בבריאה, מצרף הכל לכל. מה נבראנו בעולם? נגיע לתכלית, אל הארץ אשר הרקע. להגיע ליום החמישים. להגיע לפסקה זו המתם. להגיע. אתם יודעים, עכשיו כולם מצפים למשיח. אחרי מהלך כזה שעברנו, מי לא מצפה לגאולה היום? בורא עולם אומר, בסדר, בוא נראה אתכם, מתן תורה עכשיו, איך תהיו? איך תקבלו את התורה? איך תתחברו אליי? ואז אני מבטיח לכם, כאילו לא חטאתם מימיכם. קדוש ברוך הוא יעזרנו, ברוך שמו, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.